ואני אמרתי, והוא אומר, אם אני רוצה לבוא לישראל. הוא היה בן 23. מה את יודעת על יהדות? אמרת, אני יודעת, אבל אף פעם לא התעניינתי יותר מדי. אבל מה אתה חושב? מה אני צריכה לעשות? אם אני מוכנה להתחתן, לבוא לישראל, לא יודעת למה אמרתי כן. ואני אומרת כן, אז זה כן. אני לא מחליפה את זה. למה אמרת כן? הסכמתי. ואנחנו נסענו לישראל. איך הגעתם באונייה? הגעתם באונייה? זה פולוניה. מהקוסטושקו. אוקיי. אתה זוכר? באיזה שנה העלתה לארץ? 35. הרבה לפני. מה עשיתם בארץ בתקופה הראשונה? כן, בהתחלה. אני עברתי כפסרדות, ואני עשיתי גן ילדים. איפה? באיזה מקום? לא ביפו, בשכונת התקווה. לא יודעים, זה 15-14. רגע, אבל בואי נשמע, התחלת לספר קודם על ב-96. שמגיע לארץ. למה הוא בא לארץ? מה הוא עשה פה? סיבה שלא הייתה מאוד איזה שנה הוא הגיע? היה לו חבר פולני, ורצה לעזור לו, לסגור את כל המוסד ולהביא את כולם לישראל. שמעת על זה? הוא היה ציוני. כן, אוקיי. גם סטפה. היא ידעה עברית. היא הייתה יהודיה גם? סטפה, כן. ומה אני אגיד לך, זה היה דבר מאוד רציני, אבל לא הצליח. אני חושב שהוא היה בארץ ישראל ב-37. הוא היה פעמיים. פעם אחת בעין חרון ופעם אחת באזור הוא היה בעין חרון. שם התמונות שלי אני נתתי המון. הוא רצה להביא את בית היתומים. הוא אמר, היה לו חבר פולני, כאן עכשיו, משמע לנו שמה. יש, היה הוא לימד עצמך עברית? הוא היה איש טוב, ממש בא לו רעיון להתאפל בילדים. יש עוד שאלה אחת ששאלו פה, אם בבית היתומים למדו עברית. כן, היה מורה אחד בוכנר. מי מכיר את בוכנר? בגיל הזה זוכרים הכל, אחורה. אני היום לא זוכרת מה עשיתי אתמול. יש בית ספר ביפו, שאני ובוכנר היינו, והשם ינוש קוטר. ינוש קוטר ידע עברית? ביפו. אמא, הוא ידע עברית? ינוש קוטר לא, ידע עברית? הוא לא ידע עברית. סטפה כן. סטפה הייתה יהודייה? גברת... היא הייתה יהודייה? בטח. והשנייה... עוד זהו הטעות, שאנשים חושבים שהמוסד היה צו נוצרי. יהודי, בשבתות, היו מדליקים נרות, ואני הייתי הולכת לבית, הייתי מקבלת חבילות שוקולד, היינו מחלקים מילדים, היינו מדליקים נרות. הוא עשה ממש דין יהודי, ושם באו לבדוק, באו אנשים מלפיות, ואמרו למופת, הוא מתנהג. ולשם הרבנות הגיעה. רגע, גם נוצרים, גם יהודים. הוא לא רצה להעמיד את הנוצרים כדי לחיות בשלום עם היהודים, הנוצרים. יש פה שאלה בעניין הזה, איזה יחסים היו בין היהודים לפולנים, גם בבית יתומים, וגם אם את יכולה לספר בכלל על ורשה עצמה, איך היו היחסים בין יהודים לפולנים עכשיו? אני אגיד לך, אני לא היה לי זמן. תפסת ברקט? אז אני הייתי צריכה להיות, אני הייתי בשבע כל בוקר עם רשת. ובאה לי כרטיס לוורשה, וחזרת הביתה ב-12 בלילה. ופעם היה לי מקרה, מה שאני מספר. תקשיב רגע. שנסעתי במקום להגיע לעוטפות, הגעתי למקום אחר. נרדמתי ברכבת.
אז הורידו את כולם. בלילה, זה היה כבר 11:30, זה היה לפני להגיע לאושוויץ, וירדתי, וכסף אין לי, קיבלתי כרטיס אחד, כן, וניגשים אליי, ואומרים, את יהודייה? לא, אני לא יהודייה. היה דיבור, פולני היה אצלי ממש טוב מאוד. ובא הכרטיסן, שאומר לי בסוף, אז אומר, יש עוד בעיה. קודם כל, את תזי עד הסוף. איתי. אני יורד, ואני הולך לשתות משהו, ואת חוזרת איתי לוורשה, כי אין לך כרטיס, אין לך כסף. אני באה לוורשה, זה כבר היה 12. ואני חוזרת לעיירה, היה לי אח באמריקה, שנתן ב-34 באמריקה, ואני ב-35 בישראל. ואני חזרתי באחד בלילה. הוא עומד על יד הבית, וצועק, שרה, אני פה. אל תפחדי, הוא בא אליי, ולקח אותי הביתה. זה היה מקרה אחד, אבל שאני אמרתי, אני רק לכרטיסה. פחדת. מאוד. כי אני דיברתי פולנית, הייתי בלונדינית, אני לא זוכרת, עיניים אחרות, משהו פולניה ממש. אפילו קונדיקטור פעם אמר לי, למה הנערה, את רק מדברת עם הילדים יהודים? אז אמרתי, הם מעניינים, מי שבא אליי, אני מדברת, גם נוצרים וגם לי. אני פחדתי, זה היה לא כל כך נוח להיות יהודיה בפולניה. אנחנו מדברים על 1920. יידיש שלמדה בארץ. כן? פה למדתי. יש לי עוד שאלה. בתקופה שכבר היית בארץ, במלחמת העולם השנייה התחילה, אתם ידעתם מה קורה עם יאנוש קורצ'אק? היה איזשהו מידע? ידענו, הוא לקח, הכין את הילדים. אתם ידעתם מה קורה בגטו ורשה, בוורשה? ידענו הכל, פה בארץ. הגיעו מכתבים? ויאנוש קורצ'אק החליט, אבל בא אליו החבר. אמא, הגיעו מכתבים מהגטו לארץ. מהגטו? מכתבים. הגיעו מכתבים. איך ידעתם מה קורה בגטו ורשה? מה שקרה בארץ ידענו. אבל איך קיבלתם את המידע ממה שקורה בפולניה? ידענו, אני אגיד לך. הגיעו מכתבים? אני ידעתי לפי מה שישראל ידע. אותו דבר. אבל אני אגיד לכם, הגיעו עוד מכתבים מהמשפחה שלה. זהו. נדמה לי ב-41 עוד קיבלה מכתבים. מאמא שלה שפסלו את גטו ורשה. אז מה אני אגיד לכם, החבר הפולני היה נאצי, והוא בא דוקטור הנרי, סובי, תשמע, אם אתה רוצה לעשות משהו טוב לקבוצה שלך, אל תספר שום דבר, אני אעשה מאמץ, אני אוציא אותך עם הילדים. למחרת הוא בא, אומר לו, הנרי, זה בלתי אפשרי. אותך אני יכול להוציא, ילדים לא. אז הוא אמר, אם אתה לא לוקח ילדים, אז אני גם הולך עם הילדים. וזה כתוב פעם, יש לזה מלא. זה רק ילדים יהודים? אתם שמעתם? כן, זה כבר... זה רק ילדים נכון? יהודים? כן. והוא הלך, הוא הלביש את הילדים בבגדים הכי יפים, ונתן להם ארוחת בוקר טובה, שיהיה להם רק טוב. וסטפה ועוד כל הבורסה,